שלום לכולם, היום אנחנו נלמד את התניא היומי ליום ט' שבט שנה פשוטה, מתחילים בשעה טובה את פרק כ"ב בספר התניא. בשיעור הקודם למדנו שהדיבור כבכל אצל הקדוש ברוך הוא דומה לדיבור של בן האדם, שכמו שהדיבור שאצל הבן האדם מגלה לשומעים את מה שנעלם, ככה בעצם דיבורו של הקדוש ברוך הוא מגלה את הדברים שנעלמים לנבראים. אלא יש שוני אחד, שהדיבור אצל בן אדם הופך להיות מעין, הופך להיות נפרד ממנו, מעשר כוחות הנפש שממנו הוא נבע. מה שאין כדיברו של הקדוש ברוך הוא, אין חוצה לו ואין דבר נפרד ממנו, וכל מה שהיה בתוכו נעלם, אז עכשיו גם הוא היה כלול בתוכו, גם עכשיו שיוצא כלפי חוץ, בעצם הוא כאילו כלול בתוכו, הוא כאילו הוא כלול בתוכו ממש, ואין דבר נפרד. אם כל זה אומר אדמור זקן שבכל זאת, בפרק הבית, התורה אכן קוראת, בלשון בני אדם, בתורה נקרא דיברו של המקום בשם דיבור ממש, שגם בדיבור של הקדוש ברוך הוא יש מעין הפירוד על דרך כמו הפירוד אצל הבן אדם. אומר אדמור זקן, רק שהתורה דיברה כלשון בני אדם, נקרא בתורה דיברו של מקום ברוך הוא בשם דיבור ממש כדיברו של אדם. דיבור ממש, הכוונה שהוא גם דומה מצד הפירוד. זה לא פירוד ממש, אלא מעין הפירוד, ולכן זה דומה ממש בשני העניינים האלה לדיבורו של אדם. לפי שבאמת כך הוא. זאת אומרת, באמת כך הוא, יש יצירת מעין פירוד למקבלים ולנבראים. כך הוא דרך ירידת המשכת האחריות לתחתונים, שהיא גורמת את הרגשת הפירוד, כתוצאה שהירידת האחריות באה בצמצומים רבים והעצומים, מינים ממינים שונים, להיברות מהם, צריך להיות להיברות ממנו מהדיבור, ברואים רבים, מינים ממינים שונים. וכל כך גברו בעצמו צמצומים והסתר פנים העליונים, עד שיוכלו להתאבות ולהיברות גם דברים תמיים וקליפות וסתרה אחה. זאת אומרת, פה מדגיש האדמור הזקן, שיש פה בנוסף לצמצומים גם הסתר פנים. כל העניין של צמצומים זה להעלים את האור, ככה שכל אחד, כל נברא יוכל לקבל לפי השיעור שלו, ולא יתבטל כלפי הקדוש ברוך הוא. מצד שני, עדיין יש להם, יש מעין גילוי אלוקות אולי במקצת כלשהו, שבכל זאת יש מעין ביטול גם לנבראים כלשהו כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל כאשר מוסיף אדמור זקן ואומר הסתר פנים עליונים, הכוונה שיכול להיות צמצום, שישנם צמצומים כאלה, שלא רק שהם מעלימים את, מצמצמים את אורו של הקדוש ברוך הוא שלא יתגלה לנבראים, אלא מסתרים אותו לחלוטין. כתוצאה מזה שמסתרים אותו לחלוטין, נוצר מעין פירוד שבין הקדוש ברוך הוא לבין הנבראים. ולכן כתוצאה מזה יכולים להתברות גם דברים תמיים וקליפות וסתרה אחת, שלכאורה הם נגד הקדוש ברוך הוא, נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא. ולקבל חיותם וקיומם בדבר השם רוח פיו יתברך, בהסתר פנים וירידת המדרגות. ולכן נקראים אלוהים אחרים. איך נופל לשון אחרים עליהם? אומר אדמור זקן, מפני שיניקתם וחיותם, קבלת החיות שלהם את הקדוש ברוך הוא, אינה בחינת פנים, אלא בחינת אחוריים דקדושה. ופה אדמור זקן נותן לנו את המשל, ואומר ככה, פירוש אחוריים, מה הכוונה אחוריים? זה לא רק שזה לא נתינה מצומצמת, אלא הנתינה עצמה בחינת אחוריים. פירוש אחוריים כאדם נותן לדבר לשונאו שלא ברצונו, שמשליחו לו כלאחר כתפו, כי מחזיר פנה ממנו מסינתו אותו. זאת אומרת, יש נתינה של האוהב שנותן לאהוב, והנתינה הזאת היא לא רק אמצעי, אלא היא גם מטרה שמבטאת בעצם את הקרבה ואת הרצון להתקרב בין האוהב לבין האהוב. לכן הנתינה היא באופן שנקראת בחינת פנים, שהוא מפנה פניו אליו, והוא רוצה על ידי הנתינה, בעצם הנתינה מגלה את הפנימיות של הנותן למקבל, והנתינה עצמה יוצרת קשר, וזה עניין של גם הנתינה, ליצור קשר בין האוהב לאהוב. מה שאין כן כאשר הוא מוכרח לתת משהו, והוא צריך לתת אותו לסנאו, שלא ברצונו, אבל הוא מוכרח בלית ברירה, אז גם הנתינה עצמה היא ניתנת כלאחר כתפו, בנתינה מורגש שהוא לא מעוניין לתת, ומאלה גם הנתינה הזאת היא לא יוצרת קשר, ולא יוצרת חיבור, אלא רק עצם הנתינה בשביל היות וזה דבר מוכרח. אומר אדמור זקן, ככה למעלה,
בחינת פנים אצל הקדוש ברוך הוא, פנימיות הרצון העליון וחפצו האמיתי, אשר חפץ השם להשפיע אחריות לכל הקרוב ולמסית הקדושה. ולכן הנתינה היא נקראת נתינת בחינת פנים, כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא שיהיה תורה מצוות, ויהיה יהודי שיקיים תורה מצוות, והשפעה עליו היא השפעה של קדושה מצד פנימיות רצונו של הקדוש ברוך הוא, כי בזה באמת, באמת חפץ השם. אבל הסיטרא אחא והטומאה היא תועבת השם אשר שנה, ואינו משפיע לך על פנימיות הרצון וחפצו האמיתי אשר חפץ בה חס ושלום, כי אם כמה דשדי בדר כתפוי לשונאו, שלא ברצונו. זה, אבל הסיטרא אחא ותועבת השם שהקדוש ברוך הוא שונא אותם, אז הנתינה וההשפעה עליהם היא בחינת אחוריים, כי מישהו נותן לשונאו שלא ברצונו. ולכן הנתינה הזאת נקראת בחינת אחוריים, כי כל הנתינה, כי עניין הנתינה, היות והוא, את זה דבר שצריך להתקיים בעולם, דבר שצריך להיות בעולם, כל נושא של הסיטרא אחא, ותכף אדמור זקן יסביר, אבל הקיום שלהם, המציאות שלהם, נוצרת כתוצאה מזה גם כשהקדוש ברוך הוא נותן לאחר כתפו, כמי ששונאו, בחינת אחוריים, ומילא הם לא מרגישים את ההשפעה ואת הקירוב לאלוקות, ומילא כאן נוצר המציאות של הסטרא אחא. רק כדי, אז מה הצורך בהם? רק כדי להעניש את הרשעים, לתת שכר טוב לצדיקים, די כפין לסטרא אחא. המציאות שצריכה להיות סטרא אחא, זה בשביל שיהיה בחירה חופשית, שיהיה מציאות של שכר ועונש, ותן מה שנקרא, עבודת השם למטה שיצטרכו להתגבר על הסטרא אחא, ויהיה מציאות של תחתונים שיש מציאות שמנוגדת לקדוש ברוך הוא, וכל ההשפעה הזאת היא נקראת, וזה נקרא בחינת אחוריים, דרצון העליון ברוך הוא, ושם בעצם הם מרגישים ממש נפרדים ופרודים מאת השם. יהיה רצון שנזכה להיות מחוברים לקדוש ברוך הוא, בגאולה אמיתית והשלמה, תכף מיד, ממש.